Comment ça va, M. Kupara, Likana? Ça va pas, Nahon? כואב לי, תראי. זה כמו שהייתי ילדה. מרוב טירוף של המוות של אבא, toi tu as pris l'initiative d'être la mère de ton frère et d'être la mère de ta mère. יאללה, חל, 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 כל נער חל וחי. היא סמל הזמר המרוקאי ותהי גאהדה. אני התחלתי איפה שאף פעם אישה לא התחילה בארץ לשיר את הפולקלור המרוקאי. אני מכורה לבמה. הבנתי שאני אוהבת את הילדים שלי, אבל אני לא מסוגלת להיות אימא שלהם. כי אני רוצה לברוח, אני רוצה ללכת. נשבע לי. נקט נוקי, כפי שתשוב טלוויזיון, נקט למדינה. אמא, כמה זמן היית פה במרוקו? 4 שנים. הנסיעות שלי והמפגש שלי עם המחברים הנכונים נתנו לי להתקדם ולאהוב מה שאני עושה. אני לא יכולה אחרי 40 שנה ללמוד להיות אימא. את לא מסוגלת לתקן, אימא? אני לא יכולה לתקן. כי...